אז בואו נתרכז פנימה, נביא תשומת הלב לנשימה. נשים לב לנשימה כפי שהיא עכשיו, בלי לנסות לשנות דבר. נשים לב מה קורה בגוף. ברגע הזה שאנחנו מביאות את תשומת הלב לנשימה, האם אפשר לחוות איזושהי השתנות? נשים לב לאופן שאנחנו מחזיקות את הגוף, את האזורים השונים. ובעיקר נהיה רגע באיזושהי התבוננות איפה בגוף יש ברגע הזה מאמץ ואיכן הגוף יותר נינוח ורפוי. אז גם אם יש לכם כמה מקומות כאלה בגוף, אזורים בגוף, תסמנו אותם. תסמנו אותם בלי לחוות עליהם דעה, בלי לשפוט. רק להיות ערות, שיש מזה ויש מזה. אז אנחנו נחקור היום בתרגול את המאמץ הנכון, את הקו הדק בין מאמץ ואי מאמץ. כל אחת באופן שזה נכון לה, מהמקום האישי, נכון לה ברגע הזה. זה יכול להיות היום ככה, מחר אחרת, להשתנות על פני המחזור החודשי, להשתנות על פני החיים. אז בואו נביא את כפות הידיים זו את זו, וקצת נחמם אותן אחת בשנייה. ונביא את החום שנוצר אל הפנים, אל הצוואר, אל החזה. נרגיש רגע את הדופק, את הלב. נרגיש את הבטן. אפשר ללטף קצת את הגב התחתון, את הרגליים. ולפני שאנחנו נשכבות ונכנסות לתנוחה רסטורטיבית, אני מזמינה את תשומת הלב שלכם לבוא אל קרקעית האגן. וכמה פעמים, באופן מודע, באופן יזום, לאסוף את האזור ולשחרר. ואם התנועה הזאת של קיבוץ ושחרור לא ממש ברורה, אז להיות באיזו התכווננות, התכווננות לפעימה של איסוף, איסוף פתח הנותיק פנימה ומעלה, ושחרור. אפשר גם להוסיף את התנועה הזאת של היד, רק בשביל להתכוונן, להזמין. נשיפה מתרחש האיסוף, שאיפה השחרור. אז מכאן אנחנו ניכנס לתנוחת האישה בצורה מסורתית. אז אפשר לעשות את זה עם שתי קריות, אפשר עם שתי סליחות. אני אדגים את זה עם שתי קריות. אפשר גם דרך אגב עם שתי קודיות. אז אני שמה לי בעצם קרית בכל צד. מביאה את כפות הרגליים אחת אל השנייה. את התמיכות שלי, עם התסמיכות, אני מקרבת כמה שיותר לגוף.
כדי שהם יהוו תמיכה למפרקים, מפרק הירך, וגם לאזור של השוק והקרסול. עכשיו אני רוצה להישכב, אז חלק חשוב בהישכבות זה רגע להרים את האגן, כשאני מעריכה את הזנב קדימה, מניחה את האגן כמה שיותר רחוק מהידיים, ונשכבת, אפשר גם משהו מתחת לראש, אז זאת תהיה התנוחה הראשונה שלנו, נדמה לי שסיימנו אותה בשיעור הקודם. אז בשונה מבדרך כלל אנחנו מתחילות ממקום של אי עשייה, שבאופן פרדוקסלי זה לפעמים מקום הרבה יותר מאתגר והרבה מאיתנו. אנחנו אולי נוטות לחשוב שאנחנו כל הזמן חותרות אל החופש, אבל אם רגע תשחזרו את השבוע האחרון, בטח תזכרו יותר בכמה התרוצצתם. בואו תהיו במקום הזה, אפשר להניח את הידיים באזור של הבטן התחתונה, מה שנקרא עמודו של האדמה, אזור הרחם. תרגישו איך הגב שלכם מונח על קרקע, האם הצוואר נוח, פה נחוש את הבטן שעולה ויורדת, מתמלאת ומתרוקנת. עכשיו שימו לב לישבן, לשני הצדדים שלו, באופן שהוא נוגע בקרקע. בשטח הפנים עם הקרקע, בצד ימין, בצד שמאל. באופן שהגב התחתון נוגע בקרקע. והכתפיים, האם יש חוויה של התמסרות או החזקה? ושוב, אולי זה שונה בין צד אחד לצד שני, מאוד יכול להיות. ובואו נראה רגע עם מה שעולה. גם, זה יכול להיות גם תכנים רגשיים, מחשבות. ונחזיר כל הזמן את תשומת הלב לגוף, דרך התבוננות בנשימה, דרך התבוננות בבטן, בתחושות. אז נכון שהתנוחה הזאת היא מאוד פסיבית, אנחנו לא עושות בה הרבה, הגוף מאוד נינוח, אבל זו תנוחה גם שמאוד מאפשרת לדברים להתרחש בפנים. היא בעצם מאפשרת מרחב מאוד גדול בתוך הבטן, בתוך האגן, בתנועה. מספיק שאנחנו נושמות כדי שתתרחש שם תנועה משמעותית. אתם יכולות לדמיין איך האיברים קצת נדחסים אחד אל השני, כשאנחנו לוקחות אוויר, אז קצת נדחפים למטה, ובהוצאת אוויר, כשרצפת האגן, אנחנו אומרים נאספת, שהשרפת קצת עולה, אז האיברים יכולים להתרווח.
אז אפשר לדמיין את זה קורה, קצת קשה לדמיין את האיברים ממש, אבל יש לנו איברים מאוד חשובים בתוך הבטן, בתוך הבטן התחתונה. אז תראו איך הנשימה הזאת מאפשרת את העיסוי שלהם. Okay. אז אפשר לשאול בתנוחה הזאת הרבה זמן, אני חוזרת ואומרת את זה, בעיקר כשיש לה את התמיכה. אז בואו עכשיו נסיר את התמיכה. אתם יכולות להישאר בתנוחה, רק להרחיק קצת את התמיכה לצדדים, ולהרגיש את התנוחה עכשיו בלי התמיכות. Okay, אז ברגע שאין התמיכות, כמעט אצל כולן תורגש עכשיו איזושהי מתיחה באזור של המפסעות. מתיחה שמסירה את האלמנט הרסטורטיבי המשקם, כי אנחנו כבר נכנסות לאיזושהי עשייה, ובואו אפילו נחדד את העשייה על ידי עבודה של כפות הרגליים אחת כנגד השנייה. וכל פעם שאנחנו מוציאות אוויר, קצת נלחץ את כפות הרגליים זו עם זו, וכל פעם שאנחנו לוקחות אוויר, נשחרר את הלחיצה. אז אנחנו מדגישות את הקיום של מעגל שרירים סגור בכל הוצאת אוויר, בלי לקרב את הברכיים אחת על השנייה, זה רק כף רגל לכף רגל, וכל שאיפה להרפות את הלחץ. כל פעם שאתם לוחצות את כפות הרגליים זו על זו, שימו לב גם מה קורה בתרכאית האגן שלכם. מה קורה בגב התחתון, בישבנים. אם העבודה בלי התמיכות יוצרת עומס גדול מדי, אז תחזירו את התמיכות. אז אפשר להרגיש מה קורה גם באזור של הירכיים. אז כביכול תנועה מאוד קטנה, אבל כבר תנועה משמעותית שמעוררת את שרירי הליבה, את מרכז הגוף, את עמול הבנדה. ואפשר לשחרר את הרגליים, ליישר אותן קדימה. ולשים לב לרגע הזה שאתם מיישרות את הרגליים, מה קורה במפרקי הירך בבטן. זה קצת כאילו הידקנו איזה גומייה באיזה אזור בגוף, ואז שחררנו ופתאום האדם יכול לזרום. אז בהרבה תנוחות זה מרגיש ככה, אנחנו יכולות להיות בתנוחה כמה זמן וליצור איזושהי מניפולציה, ואז ברגע שאנחנו מיישרות את הגוף, הכל יכול לברום. בואו נחבק את דרך לימיננו. נקרב את הברך אל הבטן, כמובן שבהיריון מצד הבטן. את הרגל השנייה ניישר קדימה, והיא קצת אקטיבית, כלומר היא נלחצת בדמיון כנגד קיר דמיוני. רגל ימין מתמסרת, מתקרבת, וכף הרגל מתחילה איזושהי תנועה סביב הפרסון. כף הרגל של הרגל שקרובה אלינו זה רגל ימין. אם שיניתם כיוון, אז גם הצד השני. ובואו נניע את כל הרגל בתוך המפרק. כשרגל שמאל ממשיכה לייצב אותנו, כך שהתנועה היא בעיקר של רגל ימין בתוך המפרק, וכל שאר הגוף הוא די יציב, שומר הקו האמצע. וגם הכיוון ההפוך. וניישר את הרגל חזרה. נקרב אלינו את הברך השנייה. הידיים מוחזות בה, או שאפשר עם המגבת או הרצועה, לקרב אותה אלינו. רגל ימין, ארוכה ואקטיבית. נניע את הקרסול, מספר מעגלים בכיוון אחד.
מספר מעגלים לכיוון השני. מעגלים שלמים של הרגל בתוך המפרק. עם מודעות לרגל ימין. אנחנו כל הזמן מודעות, גם לחלק שיותר עובד, יותר יציב, וגם לחלק שיותר משוחרר עכשיו, למשל החלק התנועתי, הרגל השמאלית, תשנו כיוון. ותיישרו את הרגל ליד הרגל השנייה. קרבו את שתי הרגליים לכם. פיתחו את הברכיים החוצה. שימו לב מה קורה עכשיו בקרקעית האגן. מזכירה שאין נכון ולא נכון, ושים לב. אסופה, משוחררת. יש לנו גם את האפורים בין לבין. ובואו נתחיל קצת לנדנד את הגוף שלנו מצד לצד, בהתחלה תנועה קטנה. התחושה היא שזה בעיקר מעשה את אזור הסקרום והגב התחתון, ואנחנו יכולות לאט לאט להגדיל אותם ולהגיע לשכיבה הצד, פעם בצד ימין ופעם בצד שמאל. ממליצה להגיע כל הדרך הצידה, כולל האף. אפילו לנסות להציץ מעבר לכתף. והאם אפשר לעשות את התנועה הזאת כמעט בלי מאמץ? כלומר, היא די מייצרת את עצמה. משהו בכוח האנרציה. ותוך כדי לשים לב לתחושות. ובואו נשאר בצד ימין. כשאתן שכובות על הצד הימני שלכם, תניחו את יד שמאל על יד ימין. ומכאן ניקח את היד השמאלית בתנועה מעבר לראש, תנועה של חצי עיגול. אפשר לגעת ברצפה, ללטף את הרצפה, עד שאנחנו מגיעות לצד השני, כך ששתי הידיים על אותו קו וקו הכתפיים. זה תנוחה שנקראת פיתול. אחת האופציות של הפיתול. אז תשבו רגע בפיתול לפני שאתם ממשיכות לנוע ותשימו לב לאזורים שנמתחים, שנפתחים. או שיש להם איזה קושי או קיבוץ. איפה הגוף יכול להרפות? ניקח את היד השמאלית למעלה, אל התקרה, אל יד ימין, נביא את האף לרצפה, ובחצי עיגול מעבר לראש. אז תמשיכו בצורה דינמית, בתנועה בקצב שלכם. בפעם הבאה שאתם מגיעות לפיתול, שוב תישארו בו. תישבו בו. שימו לב אם משהו השתנה. וכמה הנשימה מורגשת בגוף.
וחזרו לקו האמצע. אז כשאני מכוונת אתכם לחזור לקו האמצע, הכוונה לחזור למרכז המזרון, שכל החלקים של הגוף מרגישים פחות או יותר סימטריים ומקבילים. מכאן תרבו שוב את שתי הברכיים מכם, והורידו ברך ועוד ברך לצד השני, לצד שמאל, יד על יד. ובואו נתחיל בתנועה של חצי עיגול עם יד ימין מעבר הראש. להיפתח אל הפיתול. המבט יכול להיות אל התקרה, הוא יכול להיות אל יד ימין. ומכאן אנחנו נתחיל לנוע. יד ימין אל התקרה, אל היד השמאלית, אל הרצפה שמעבר לראש, חזרה אל הפיתול, וכל אחד בקצב שלה, עוד כמה פעמים. אז תגיעו לפיתול פעם הבאה ותישארו בו, ושתי הידיים מושטות לצדדים. רגע של עצירה באי עשייה. מה קורה בגוף עכשיו? וחזרו אל האמצע, העמידו את שתי כפות הרגליים והכינו לעצמכם את הרצועה בקרבת יד, בקרבתכם. אני אדגים לכם מה אנחנו עושות, מי שבמקרה יש לרצועת יוגה אז מניחה שזה יהיה יתרון. אני מאוד ממליצה בהזדמנות הזאת כן להתארגן על איזה כמה אלמנטים או כמה פריטים בסיסיים כמו רצועת יוגה ארוכה עם מובזם. ובולסטר. אז כל מי שמתכננת לעשות איזושהי רכישה יכולה גם להתייעץ איתי איפה. אז אנחנו נעשה עכשיו איזושהי מתיחה לרגל שהיא יחסית פסיבית, רסטורטיבית, ואנחנו נעשה אותה בצורה הזאת. אני בעצם יצרתי לעצמי רצועה שהיא כמו לולאה. אני אראה את זה גם כשאפשר לעשות את זה עם רצועה כלולאה וגם למי שאין. יש עוד אופציה לעשות את זה. אני עוטפת את הגוף שלי, אני עוטפת את האזור העליון של הגוף מתחת לבתי השכי, ושמה את החלק השני של הלולאה מעבר לכף הרגל, באזור של הקשת או העקב. זו וריאציה אחת, אפשר לעשות את זה אולי מתרגלות יותר ותיקות, יותר גמישות, יכולות לעשות את הרגל השנייה הישרה, אקטיבית. אבל אם זה מתחיל להיות לא נעים, אז אפשר להעמיד אותה. עכשיו, למי שאין את הרצועה הארוכה הזאת או את הלולאה, אז היא תעשה את זה טיפה פחות רסטורטיבי, פשוט תיקח את המגבת שלה או את החגורה מעבר לכף הרגל ותאחוז בשני צידי הרצועה. אז המאמץ שמצטרף זה קצת עבודה בכפות הידיים. מי שעושה את זה באופן הזה, בואו תשתדלו להניח את השכמות, את הכתפיים על הרצפה, וגם כאן אפשר ליישר את הרגל השנייה על המזרון. בתרגול בוקר השרירים שלנו הרבה פעמים מרגישים מאוד קצרים. החוויה היא שיותר קשה למתוח, ליישר. אז לא ליישר בכוח, נתחיל בזה.
אבל אני קצת לוקחת מהשרב הזה לטובתנו, כי כשחד בגוף אז גם יותר קל לנו למתוח את הגוף. אז אנחנו במקרה מתרגלות בלי מזגן, ממליצה לכולם, ואז הגוף קצת יותר מתמסר. בואי תראי אם את יכולה ליישר את הרגל כשהשנייה עומדת, אם זה מאפשר יותר. ולישוב, לא רוצה לעשות את זה עם בצורה לולה? לא. אני אף פעם לא מצליחה להשאיר את הרגל. איזה שנייה להשאיר את הצד. הוא טוב. כל החיים לפנייך. נשימה. מי שהתחילה כשרגל שמאל כפופה, יכולה לבדוק אחרי כמה זמן אישור של הרגל השמאלית, כי לפעמים משהו במערכת העצבים מרפא, כאילו הגוף למד שאין פה סכנה, אפשר לשחרר רגע. אבל לא במיידי, לתת כמה נשימות לגוף להתרגל איתו. נהדר. נשימה. גם משהו בנשימות המלאות מנחה את מערכת העצבים שהכל בסדר, אנחנו לא בסכנה. לפעמים אפילו לעשות את זה בצורה מודעת, מבוימת. כדי לעבור לצד השני, אז פשוט תשלחו את הרגל השמאלית לתוך הרצועה, ואז תחלצו את הרגל הימנית, תעמידו אותה על הרצפה. ותעשו ראי למה שעשיתם בצד השני. כלומר, אם התחלתם עם רגל עומדת, אז תתחילו גם כאן עם רגל עומדת. מי שהתחילה מרגל ישרה, יכולה ישר ליישר את הרגל הימנית. רגל ימנית משמשת כאיזשהו עוגן מייצב גם בתנוחה הזו. משתדל לשמור את הסימטריה במותנית, בכתפיים, באוזניים. נשים לב לנשימה. תהיו קשובות גם לגב שלכם. לפעמים כשאנחנו עושות את המתיחות האחוריות של הרגליים, זה יוצר קצת עומס או מצוקה בגב, בעיקר מי שיש לה עניינים שם. אז אם מישהי מרגישה רגישות בגב, אז להעמיד את הרגל השנייה, או לעבוד עם רגל כפופה מעט. כל הזמן תהיו בהקשבה הזאת, לא להיות במאמץ יותר, למצוא את המקום שהגוף באמת יכול להיות נינוח, בעיקר בתנוחות הרסטורטיביות. בואו נשחרר את הרגל, ניישר את שתי הרגליים על הרצפה. נשים לב מה קורה עכשיו. איך הישבנים מונחים כרגע על הרצפה? אוקיי, אז עוד חלק אחד בשכיבה על הגב. נעמיד את כפות הרגליים. נרחיק, אם יש לנו הגבה על הראש, נרחיק אותה. נשים לב לשאיפה ולנשיפה. ובכל הוצאת אוויר נדגיש את כפות הרגליים אל הקרקע ונניח לאגן להגיב. כל הכנסת אוויר, הכפות רגליים יותר ניטרליות, וגם האגן מגיב, משתחרר. אז כל נשיפה, כפות הרגליים דורכות את הרצפה. באופן טבעי הישבנים קצת מתנתקים. רצפת האגן נאספת. כל נשיפה לשחרר. אז אנחנו שוב יוצרות את השיח עם קרקעית האגן,
תשתדלו שזה רק תהיה תנועה של האגן שמתגלגל קדימה ואחורה, בלי לנתק את החוליות התחתונות של עמוד השדרה. רק האזור של הסקרום והישבנים. כל נשיפה בתוך כפות הרגליים, משהו מתרחש באגן, אפשר להרגיש גם שהבטן מתהדקת פנימה, הצלעות מתהדקות אל הקרקע, וכל הכנסת אוויר לשחרר. כשאתן משחררות, מתגלה רווח באזור המפנית. כל נשיפה, הגלגול לאחור, כל שאיפה, שחרור האגן, מה שנקרא גלגול האגן לפנים. ועכשיו, שוב, מה קורה בקרקעית האגן? כמה היא נאספת? כמה היא יכולה להרפות? והאם אפשר קצת לשחק עם זה? למשל, לשחק עם מידת האיסוף. כשאנחנו קצת מנתקות את הישבנים ואוספות, האם אפשר לאסוף יותר או פחות? ולהיות באיזושהי בדיקה, מה מתאים לי היום? אולי יש ימים, מי שרלוונטי לה, לאורך המחזור החודשי, אולי יש ימים שבכלל לא מתאים לי לאסוף, שזה לא נעים לי, אולי בזמן הווסת. ויש ימים, למשל, באמצע החודש, בזמן הביוץ, שהאיסוף מרגיש עוצמתי לי תמיד. הניחו את הידיים לצד האגן. בפעם הבאה שאתם לוחצות את כפות הרגליים על הקרקע, הרימו את הישבן ועכשיו צרפו את חוליות הגב, תתרוממו, תגיעו בערך לקו השכמות. כשאתם משתדלות לשמור את האגן, נטול מאמץ בדרך. ובואו נתחיל קצת לשקשק את האגן, לנהר אותו, להרגיש את הבטן קצת מקפצת לה, משתחררת לה, את הישבנים משתחררים. תרדו בחלט לאט עם התנועה הזאת וגם מחכך את האגן קצת ברצפה, תוך כדי שבזמן שהגעתם אל הקרקע, להמשיך איזושהי תנועה קלה. של חיכוך, של שחרור. אפשר לתפוח עם האגן על הרצפה. ולעצור. אם משתחררת איזו הנחה או פיוק, לאפשר לזה להיות, לא לעצור את זה, זה יכול לשחרר איזה מתח. או איזה משהו שהיה תקוע באזור. ואנחנו נעבור עכשיו לעמידת שש, דרך הצד כמובן, כדי לא להעמיס על הבטן ואת המעבר. אז אם יש צורך לשים משהו מתחת לברכיים, כמו שאני תמיד אומרת. ואנחנו עוברות בשש כדי להגיע לתנוחת העובר. אז כל מי שמוכנה, מפסקת את הברכיים, מורידה את האגן אל העקבים, משחררת את המצח לרצפה. להתרומם לעמידת שש ובואו נניע את האגן קצת בתנועה חופשית, אולי מעגלים, אולי ספירלה, אולי שמונה. נזמין את הצוואר והראש להיות חלק מהתנועה.
אם יש קושי בכפות הידיים, אז אפשר אותו דבר לעמוד. לדרוך את הבעונות פנימה, ולהתרומם לכלב מביט מטה. ובתוך הכלב, שימו לב מה קורה למרחב שבבטן עכשיו. חזרו לעובר. אל הכלב. ותבצעו את המעבר הזה בין תנוחת העובר והכלב. כל אחת, בקצב שמתאים לה עכשיו. עם השהיות שמתאימות לך, אם יש צורך בהן כרגע. ובפעם הבאה שאתן יורדות לשש, תרדו רגע על הכלבים. ואני אדגים אפשרות לבצע את תנוחת העובר גם עם שתי הכלביות שהכנתם, אז אפשר לעשות את זה בשני אופנים. אם זה בולסטרים, אז אני יכולה לשים בולסטר אחד מתחת לאגן ובולסטר אחד מתחת למצח. משהו, תנוחה שמאפשרת גם מרחב בפלג הגוף הקדמי וגם מרחב בחלק של הגוף האחורי. אותו דבר אפשר עם שתי קריות, אם יש לכם קריות נמוכות אז אפשר רק שתי קריות קדימה. ככה זה יוצא לי גבוה מדי, אבל לוותר על הקרית שמוצאת בין הרגליים ולהניח את הראש. ואפשר במקום זה גם קובייה. אוקיי? רוצה את הגולסטרים? נראה לי שזה יהיה לך טוב כתב על הגולסטר, ראש על הגולסטר, אפילו כשניים. אחד בין הרגליים, ואחד מתחת לראש. אז תבחרו לכם את התנוחה, או תארגנו לכם את התנוחה שתאפשר לגוף להרפות יותר מהרגיל. יופי, ואם במקרה מישהי שמה לחי על צד אחד, אז להפנות גם ללחי השנייה. ולשים לב למה קורה לנו בגוף, בנפש, בתודעה. מה קורה לנו בגוף, בנפש, בתודעה כשאנחנו עוצרות. שלובות. אוקיי, okay. אז גם כאן כמובן אפשר לשהות הרבה זמן, ואנחנו נצא עכשיו מהתנוחה ונשים את כל התמיכות שלנו בצד. נעבור לישיבה.
תשבו כרגל ימין שלכם קדימה, כרגל שמאל קרובה אליו. אפשר לשבת על סמיכה דרך אגב, אם מישהי מרגישה שיצחה עוד איזשהו ריקוד לאגן, אז אפשר לשבת על משהו. וגם מישהי מרגישה שקשה לה להזדקף או לשחרר את הברכיים הצדדים. ימין קדימה ושמאל קרוב לגוף, אני עושה הרעי שלכם. ואנחנו עכשיו לקחות את הרגל הימנית בשתי ידיים, כף רגל וברך, ומתחילות להרסל את הרגל, להרסל את השוק. כאילו אנחנו מרסלות תינוק, וזה יכול להיות מהיר, אפילו מהיר מאוד, זה יכול להיות משהו יותר איטי, יותר מעגלי. נהיה קשובות למפרק הירך שלנו תוך כדי. ובואו נקרב, ואם יתאפשר, נקרב עוד קצת את השוק אלינו. אם לא, אז להמשיך להחזיק אותה רחוק. מי שיכולה מקרבת. אפשר גם כאן לעשות תנועה קטנה, אפילו יותר מהירה, ולעצור. לעצום עיניים, להתבונן. איפה יש מאמץ? איפה הגוף רפוי? והאם אפשר בתוך התנוחה להזמין יותר מרחב במרכז הגוף, בחזה? אם אני אראה את זה מהצד, אז תראו מה קורה למרחב שבבטן, שאני גוף מאוד עגול. אני ישר מרגישה שהבטן מתקפלת ולא נעים לה. אז לעשות איזושהי הזמנה לפתוח, להתארך, אפילו את אזור הצוואר והכתפיים. ועכשיו תניחו את רגל ימין שלכם, מעט רחוק מכן. תפסעו עם הידיים שלכם קדימה, כל אחת לאן שמתאפשר לך, מי שיכולה אפילו מניחה את האמות, אפשר אפילו לטייל יותר רחוק ולניח את המצח. וכמובן שזה בסדר גמור גם להיות באיזושהי נקודה בדרך. שאלה טובה, אם הישבן צריך לגעת ברצפה, אז תניחו לו להתרומם. לא, לא, לא צריך להחזיק אותו בכוח. הוא היום מתרגלות הרבה פעמים את המצב הזה של פחות מאמץ. אולי אפילו ממה שאנחנו רגילות. ולהתרומם. בואו נשלב פה פיתול, אפשר להישאר עם הרגליים בווריאציה הזו, ומי שיכולה נכנסת לתנוחת חצי לוטוס. מה זה אומר? אני מקרבת אליי קצת את הרגל הימנית, השמאלית, סליחה, ואת רגל ימין אני מניחה מעל הברך, צורה כזו, שיש לי כף רגל מתחת לברך וכף רגל מעל ברך. אבל לא לעשות את זה בכל מחיר, אם זה לא מתאפשר, אז תישארו בווריאציה שהייתם קודם. ואנחנו נעשה פיתול, נרים את יד ימין, נביא אותה לפני הרגל הנגדית, יד שנייה מאחורי הגב. בדיוק. עמוד השדרה מתפתל סביב עצמו, הראש מעל עמוד השדרה, מסתובב ומסתכל לאחור, נשימה, כתפיים בגובה דומה, פנים רכות, לסת רכה, ובואו נחזיר רק את הראש ונסתכל לכיוון השני, מעבר לכתף ימין.
נחזור אל האמצע. תסתכלו אליי, אני לוקחת את הרגל הקדמית או העליונה ושולחת אותה לאחור בעצם לתנוחת היונה. חציונה. אוקיי, אז ברגע שהגעתם ליונה, תסתכלו רגע על הרגל שלי הקדמית, היא יכולה להיות כמעט 90 מעלות בין שוק לירך, זה הווריאציה הכי קשה שלה, הכי מאתגרת, ואפשר לקרב את השוק לירך יותר אחד על השני. לבוא אל העמות, לשמור את האורך בבטן, בגב, בחזה, ואפשר קצת להתנמד מצד לצד. אם הברך לא כל כך אוהבת את החיכוך הזה, אפשר לשים לה איזשהו ריפוד. ובואו נשען עצור עם הראש על הרצפה או על הידיים או על זוג אגרופים או על הכריות שיש לנו. ובשהייה נתמסר לכוח הכבידה עם כל האיברים שלנו. גם אם יש תחושה שהגוף קצת יצא מהסימטריה, בואו ניתן לתחושה הזאת להיות. נזהה איפה הגוף שלנו נינוח עכשיו, מתי הגוף מבקש לצאת, מה תנוחה. ומי שמרגישה צורך לצאת, עוברת לכלב מביט מטה. ואנחנו עוד רגע כולה נצטרף אליה. וכלב מביט מטה. בתוך הכלב קצת לשחק עם הברכיים, עם האגן, להוציא את האגן בכוונה מהסימטריה, להרגיש שאנחנו קצת משקשקות את האיברים בתוך הגוף, מארסלות אותם בתוך הגוף, מספקות להם את המרחב שהם כל כך צריכים. מעולה. וגם כשאתם מניעות את הברכיים, שימרו את הגב ארוך, את האגן רחוק לאחור. וכשזה מספיק, חזרו ליוגה מודרה, לתנוחת העובר. ובואו נשב שוב. הפעם אנחנו ישובות כשרגל שמאל שלנו לפני הגוף ורגל ימין קרובה אלינו. ובעצם עושות את כל הרצף הפוך. ואנחנו מתחילות מהירסון. נפסות את הרגל ומניעות אותה. זה הרגל השנייה. זה לא משלוח לך את רגל. חביק. ולקרב אליהם. מה שאני עושה זה בעצם אני תופסת את הברך עם כפל המרפק. תופסת את כף הרגל עם כפל המרפק השני. לא תמיד זה מתאפשר, אבל ברגע שאני במקום הזה, אני כמעט נטולת מאמץ. הנוחה מתאפשרת מעצמה. ולעצור. להיות. להזמין התארכות, מרחב, נשימה.
וניתן להוריד את הרגל מעט קדימה, להתחיל לטייר קדימה עם הידיים, לשחרר את הראש, לבחור, לבחור איפה אנחנו עוצרות, איפה אנחנו שוהות. להתרומם, ואנחנו עושות את הפיתול או כשהרגליים נשארות ככה או בחצי לוטוס. יד שמאל עולה, חוזרות קדימה, לוקחות את הרגל העליונה או הקדמית לאחור לתנוחת היונה. ובתוך היונה קצת תנועה. ירד לגבי הצד. זה קצת נדנד של האגן עם סולדים שלו. עצירה. אני מחזירה לכם בתוך התנוחה, בתוך העצירה, לשמר איזושהי תנועה קטנה ברצפת האגן, תנועה של פעימה, איסוף ושחרור. מי שיוצאת מהתנוחה, כלב מביט מטה. אבל אתן יכולות להישאר עוד רגע בתנוחה, מי שזה נעים לה. אני יודעת שיש נשים שרוצות את התנוחה מאוד מאוד נעימה. ובואו נעבור כולנו לכלב, שיקח אותם לעמידה. אז נעמוד רגע בעיניים עצומות. אוקיי, זו פעם ראשונה שאנחנו עומדות בתרגול ועוד מעט הוא מסיים. אז רגע להיות עם יד על הלב, יד על הבטן, ולשים לב לחוויה הזאת של תרגול כמעט שלם שהיה מאוד קרוב לאדמה. אולי החוויה היא שהיה תרגול פחות מאומץ מהרגיל. איך אני עם זה? איך אני חווה את זה? מה עולה אצלי בפנים, בראש, בבטן? כשאני עושה קצת פחות. להיות עם מה שעולה. בקבלה, בחמלה, בנשימה. לפקוח עיניים. להרים ידיים.
אפשר לפני הלב גם. יכולה גם לקחת את הרצועה ולחזית, אני יודעת שזה יותר מניח. ולהוריד אותן לפני הלב. אז לסיום אנחנו נעשה רצף תנוקות עמידה. אמרתי לכם שיעור הפוך. אז אנחנו עומדות עם שתי כפות רגליים על הקרקע, קרובות זו לזו. חשבת את ההתקרקעות, את ההשתרשות. בואו נדגיש אותה על ידי זה שנכפוף לרגע ברכיים ונלחץ את הרצפה, נרגיש את כפות הרגליים מרחיקות את הרצפה על בטן האדמה ומתיישרות. נרים את רגל ימין, אפשר להעביר את הידיים למותניים, וצאת נניע אותה בחופשיות במפרק. אז כמו בשכיבה יש לנו רגל מייצבת, הרגל העומדת, יש לנו את המבט המייצב, שזה חדש, זה במידה. הרגל השנייה מתחילה לנוע בחופשיות בתוך המפרק. מה שבא לה. אפשר לבעוט, אפשר לאחור, אפשר לצייר את השמיניות. אם זה מאוד קשה להתייצב, אז אפשר גם להחזיק משהו. קיר או מקל. ובואו נתייצב, כשהרגל מושטת לפנינו, נושיט עליה את היד הנגדית, ואת היד השנייה ניקח לאחור, נשארה בקו הכתף. מבט קדימה, אל אותה נקודה שבחרתם קודם, אבל הגב מתפטר ממרכזו אל קודקוד. יותר נכון, הפיתול בחזה, במרכז, הראש נשאר קדימה, ומכאן אנחנו נשלח את רגל ימין בצעד גדול לאחור ובעצם לעמידת המוצא של הלוחם 2. כך ששתי הרגליים על אותו קו דמיוני, שתי הידיים פתוחות בקו הכתפיים, לוחם 2. שתי הידיים בקו הכתפיים, כן? מבט אל בין האצבעות של היד הקדמית, של יד שמאל, ברך קדמית כפופה, נשימה. מול הבנדה, איסוף קרקעית האגן, איסוף השורש, תומך אותנו, מייצב אותנו. והיד האחורית, אל הירך האחורית, היד הקדמית אל השמיים. הלוחם שמביט אל השמיים. הרגל הקדמית עדיין כפופה, נשימה. חוזרות דרך הלוחם 2, מיישרות את הדרך הקדמית, מושיטות את היד השמאלית אל השוק ואת היד הימנית אל השמיים. טריקונאסנה. היד העליונה מתחילה מעגל לכיוון הראש, לכיוון הרצפה, לאחור ומעלה. לכיוון הראש, לכיוון הרצפה, לאחור ומעלה. ובפעם השלישית היא מביאה אותנו אל האצן. אז כשאנחנו באצן, הרגל האחורית היא בעצם מקבילה לרגל הקדמית, היא רק ממוקמת מאחור, והעקב מתרומם, אנחנו על הכריות של הבעיות. אנחנו רוצות להתכונן להביא את הרגל האחורית קדימה, אז אם צריך קרבו אותה מעט. אם מישהו רוצה להוסיף עוד טיפה מאמץ ואתגר, בדרך שאנחנו עוברים את הרגל קדימה, להרים אותה למעלה. ואז נעבור ביד הרגל השנייה, ולהתרומם, מידה בגוד, חזרה לעמידה. אז
רגל שנייה. אז עכשיו רגל שמאל תהיה באוויר, נכון? אנחנו ננער אותה, נשקשק אותה. ונבוא אל הפיתול, יד בדרך נגדית, יד שנייה לאחור. לסת נינוחה, כתף נינוחה, מרכז הגוף מייצב, מודעות במרכז הגוף, וגם מודעות למידת האיסוף, שמתאימה לי ברגע הזה. אל עמידת המוצא של הלוחם 2. הלוחם 2. תשימו לב שהברך כפופה, האחורית ישרה, אבל המרכז מצד הקרקע. לוחם שמביט לשמיים. דרך המרכז למשולש, בדרך מיישרות את שתי הרגליים. מסתכלות על היד העליונה ומתחילות תנועה שלה לפנים, אל הראש, אל הרצפה, לאחור, למעלה. פעם שלישית אל האצן, נשאר רגע באצן, אגן נמוך, רגל אחורית ישרה. אפשר טיפה לקרב את הרגל האחורית, מי שרוצה לרימה אותה מעלה בדרך, או שפשוט מצורפת אותה לרגל הקדמית, ואנחנו עולות לעמדה. קצת התחממות כזאת, קצרה לסיום זו הייתה. אנחנו עוד רגע נרד להרפיה. אנחנו נרד להרפיה דרך תנועה חופשית. אז מה זה אומר? אנחנו נתחיל לנוע עם הידיים, הרגליים נשארות מחוברות לקרקע, בתנועה חופשית במרחב. הידיים זה רק התירוץ, הן מובילות את התנועה, כל המפרקים בגוף מגיבים בתנועת שרשרת. לא צריכות לחשוב על זה, זה כבר יקרה לבד. אם תשמרו את הברכיים כפופות, קפיציות, רכות, זה יאפשר יותר תנועה גם באזור של האגן, של הגב התחתון. ותוך כדי תנועה לרדת למטה. לבוא לעמידת 6, להמשיך את התנועה, לא לעצור. לתנועה החופשית. כל התנועה מביאה משהו חדש. לנסות לא לשחזר את התנועות שוב ושוב על אותו ציר. ואנחנו בסוף אנחנו נרצה להגיע לשכיבה על הגב, בסוף הזה עוד שנייה, עוד רגע. אז תראו אם אתם עוברות בישיבה או בשכיבה על הבטן. כל אחת תמצא את המעבר שלך. אני לא אכתיב לכם את הקצב, כל אחת תגיע לשכיבה על הגב בקצב שלך. ואם כמובן יש עוד איזה צורך להשלים תנועה או תנוחה, זה הזמן.
כשתרגישו שאתן מוכנות, תפרסו את גוף מלוכות על הרצפה. תסירו כל דבר שיכול להפריע. אם צריך איזו שריחה, מי שעובדת עם המזגן, אז כמובן. עכשיו אנחנו בעצם חוזרות לעצור אחרי שהיינו בעשייה, בדקות האחרונות של התרגול. ובואו נראה איך זה נחווה עכשיו, בגוף, בתודעה. נשים לב לקצב הלב שמעט בהדרגה. ונשימות שמשתנות. לאופן שהגוף מונח על הקרקע. הנכונות של הגוף להתמסר אחרי התרגול עם כוח הכבידה. מתבונן במה שקורה ברצפת האגן. ואין לי אסופה, אני משופררת. מזמין אותה להפות. כשאנחנו בתנוחה לגמרי משוחררת ורפויה, עדיין לחקור, לבדוק, האם יש בגוף אזורים שיש בהם מאמץ ברגע הזה, שהם קצת מחזיקים את עצמם עדיין, אפילו בלי שנשים לב. ואם משהו קרה כששמנו לב לזה. אז אם רגע נסרוק את התרגול לאחור, בדקו עם עצמכם מה אתן לוקחות איתכם מהתרגול, מה גיליתן על עצמכם. מה גיליתן על הגוף, על התודעה, על המאמץ שלכם ועל האי המאמץ. על המאמץ או האי מאמץ ברצפת האגן. ואני רוצה להבהיר לסיום
שבכל הגוף, וגם ברצפת האגן, אנחנו תמיד נרצה לשמור על האיזון הדק בין שניהם, על התנועה בין שניהם. זה לא אומר שאנחנו צריכות להיות תמיד באמצע. אנחנו יכולות גם להיות לפעמים יותר במאמץ, אבל לזכור רגע לעצור אחרי. יכולות להיות במצב יותר אסוף, מגויס, אבל לפעום גם אל הקצה השני אחר כך. כל הזמן להיות במודעות הזאת, בחיפוש הזה, בחקירה. באיזון. ואנחנו נעבור לשכב על הצד. בדרך הצד נבוא לישיבה. תודה רבה לכולם. תודה רבה. תודה רבה גם לכם. שיהיה סוף שבוע טוב. השיעור הוקלט, אז אם מישהי רוצה לתרגל, פשוט יכתבו לי, אני אשלח לכם. ושיהיה לכם מה מצטעת.